זמזם לא צפצף בלילה, בואו נבצע בדיקה. דבר ראשון, הכינו נייר טואלט, הרטיבו אותו היטב במים וסחטו אותו היטב, ככה שיהיה בידכם גוש נייר סחוט. חברו את התקע לשקע, הקפידו להכניס את התקע היטב בתוך השקע, ונעצו את החיישן השחור בנייר הרטוב. צפצף. יפה מאוד. זה אומר לנו שהמכשיר תקין. כנראה שהתקלה בלילה נבעה מסיבה אחרת. בואו נראה. דבר ראשון, בואו נוודא שכאשר אתם, בפעם הבאה כשאתם מחברים את המכשיר, אתם מחברים את התקע היטב לתוך השקע. זה דבר ראשון. יפה. דבר שני, הקפידו להתקין את הפד בתוך התחתונים באזור המיועד לכך בצורה מדויקת, כמו שאתם רואים כאן כרגע. יפה מאוד, כך שהפד יהיה ממוקם באזור שבו ההרטבה תתחיל, יפה, וברגע שתתחיל הטיפה הראשונה היא תפגע בחיישן והמכשיר יצפצף. יפה מאוד.